בדיוק לפני 150 שנה הפליגה הספינה של ויסוצקי למסעותיה מסביב לעולם. ובכל נמל אשר עגנה, אספה אגדות קסומות על תה. הללויה. אינדירה גנדי אמרה פעם, נשים זה כמו תיונים, רק כשאתה שם אותם במים רותחים, אתה יודע כמה הן חזקות. אינדירה. הצאר איוון היה איש רע, רע. ג'מיל היה ילד בדואי שגר במאהל אבותיו במדבר הסהרה. כל העולם בכוס תה אחת. Even when the darkest clouds are in the sky, you mustn't sigh and you mustn't cry. Spread a little happiness as you go by. Please try. What's the use of worrying and feeling blue? When days are long, keep on smiling through. Spread a little happiness and dreams come true. וניפגש בעוד 150 שנה, אינשאללה.